ירושלים שעבר, ומי שהקימה את בית המשפט לענייני משפחה בירושלים וניהלה אותו במשך כשבע שנים, והשופטת בדימוס בן עמי תוכל לתת לנו מבט מבפנים, ובין היתר אני אשמח אם תתייחסי למה שאמרה עורכת הדין טסלר, האם בית המשפט לענייני משפחה אינו חייב לפעול על פי החוק? אני אתחיל בזה שאני חושבת שזאת מוסכמה וכולם יודעים שמלאכת השופט במדינה שלנו היא לא מלאכה קלה, בין מעצם העובדה שמספר השופטים איננו גדול, שמספר העניינים המגיעים לבית המשפט הוא עצום, ועל שולחנו של כל שופט מצטברים כמויות של תיקים שהזמן שעומד לרשותו איננו מספיק להם. לזה צריך להוסיף ששופט נמצא בתוך סד של מערכת של דיני פרוצדורה וראיות, והוא רואה תמונה חלקית כפי שמעמידים בפניו. לא מעט מהעדים הם עדים שהאמת איננה נר לרגליהם. יש כל מיני מניפולציות. בית המשפט אמור להגיע לחקר האמת. והכלים שעומדים לרשותו הם כלים כאלה ואחרים שאני לא רוצה עכשיו להיכנס אליהם. לתוך המערכת הזאת, המחוקק נתן עזרה בדמות של אנשי מקצוע שאמורים לעזור לו. ומדובר בפרקליט שמביא את כתב האישום והחומר בפני בית המשפט, מדובר בעד משטרה, מדובר בפקיד סעד או בעובד סוציאלי או קצין מבחן. והאמת היא שבית המשפט, שכשעולה עד להעיד בפניו, הוא מתחיל ככה עם האוזן להגיד איפה פה יש זיוף, איפה פה יש שקר, מה הוא רוצה להשיג בדברים שלו. כשמגיע מומחה מטעם המדינה, איש עובד סוציאלי, פקיד סעד, אומר השופט לעצמו, האיש הזה מקבל את משכורתו מטעם הציבור, מקופת הציבור. האיש הזה הוא איש מקצוע, האיש הזה הוא ניטרלי. הוא הרי לא טובת הצד הזה או הצד הזה נגדו. הוא רוצה להביא לפתרון נכון ואמיתי. ואז באיזשהו מקום, זאת דעתי, משהו בתוכו נרדם בו. הוא אומר, אני יכול לסמוך על מה שאותו איש ציבור, איש מקצוע, מביא בפניי. לדעתי, הכשל הגדול הוא בכך שגם אנשי ציבור וגם אנשי מקצוע הם בסופו של דבר אנשים עם נטיות לב ועם רצון להשיג הישגים כאלו או אחרים, או להביא לתוצאה כזאת או לתוצאה אחרת. בתוך זמן קצר אני חושבת שאני אתמקד בנושא של האימוץ, כי זה בעצם הלוז של התיקים הקשים שעומדים בפני שופט. והעיקר של הקושי שמצאתי בטיפול של רשויות הרווחה ופקידי הסעד בטיפול במקרים האלו. אני אקדים ואומר שהרושם שלי שאחד הכשלים העיקריים בנושא של האימוץ הוא בזה שאיש הרשות שמוציא ילד מהוריו הוא גם אותו איש רשות שנותן ילד להורה שמחכה לאימוץ. עכשיו, מספר הילדים שאפשר להוציא מהבית, לצערם, הוא לא גדול. מספר ההורים שממתינים לקבל ילד לאימוץ, הוא גדול מאוד. את הילד שמוציאים מהבית, מוציאים מבית אולי משכבה סוציו-אקונומית נמוכה, שהוא לא יודע בדיוק להילחם על הזכויות שלו. אולי הוא צורח כשלוקחים את הילד מהבית. ממול עומד בית, עם ריהוט, עם מחשב, בזמנו זה היה מאוד
וכן הלאה, ואומרים, יופי, טובת הילד, שניקח אותו מהבית הזה ונשים אותו בבית ההוא. לצורך השגה של המטרה שלהם, ולצערי אני אומרת את זה, פקידי הסעד מרשים לעצמם לעשות פעולות שבעצם מנטרלות את היכולת של השופט גם לרדת לחקר האמת וגם להגיע לתוצאה שהוא היה מגיע אליה אם התיק היה מגיע אליו מלכתחילה והוא היה יכול לבדוק את הדברים לגופם. וכדי להמחיש את הדברים אני רוצה להביא מקרה אחד שאיכשהו יש בו מכלול של מעשים שנעשו על ידי פקידי סעד והתוצאה שלהם תדבר בעד עצמה. מדובר היה במשפחה בצפון, הורים, בעיקר אמא כי אבא לא כל כך תפקד, עם שלושה ילדים, שרשויות, האמא עברה תאונת דרכים, היא לא בדיוק תפקדה, רשויות הרווחה החליטו שהילדים האלה יילקחו מההורים. לילדים הייתה סבתא, וכשהם שמרו שרוצים להוציא את הילדים מהבית, הם אחדו את הילדים אצל הסבתא. רשויות הרווחה כמובן לא ויתרו, הם הגיעו עם כוחות משטרה, הקיפו את הבית, משכו את הילדים מתחת למיטות, זה בזכות, בשם טובת הילד, הביאו אותם לבית מעבר במרכז. ההורים גרים בצפון הרחוק, מאוד רחוק מביתה של האם, שהיא גם ככה הייתה אחרי תאונת דרכים. האם לא יכלה להגיע, כל פעם שהגישה בקשה לראות את הילדים, אז אמרו השעה, מתאימה, לא מתאימה, אפשר, אי אפשר. מבית המשפט לנוער הם קיבלו צו שמספר הביקורים הוא קצר, והביקורים הם בני שעה כל אחת, והיה צריך יום שלם לבזבז ולא נח... בקיצור, הרחיקו את הילדים מהאימא באופן הזה, והחזיקו אותם ללא שהגישו בקשה להכרזתם ברי אימוץ במשך שנתיים. כלומר, הילדים כבר גדלו בלי אימא, בלי משפחה, גם לא העבירו אותם למישהו אחר, הם החזיקו אותם בבית מעבר. ואז הגיע אליי התיק לבקשה להכרזת הילדים ברי אימוץ. והבקשה הראשונה שקיבלתי הייתה שהדיון יתקיים ללא האימא. למה? כי האימא היא אישה אלימה. אז אמרתי, סליחה, רוצים לקחת עם אימא שלושה ילדים, אז היא לא תהיה בדיון, הרי יכול להיות דבר כזה. אז אמרו לי, כן, היא תתפרע. אז אמרתי, אוקיי, העדים יעידו בטלוויזיה ממעגל סגור, היא תשב באולם לידי, באה באולם, אתם תעידו משם, היא לא תפגע בכם. יש אנשי ביטחון גם. ואז הגיעה אישה, רזה, סמוקה, נראית כמו צל של עצמה, כמו רבע עוף, עם ראש מורד, היא ישבה בפינה, אני זוכרת, היה אולם ענק, והיא ישבה באיזושהי פינה שם בקצה, כשאף אחד לא הפריע לשבת בכל האולם הגדול, ואני אמרתי לפקידת הסעד, ממנה אתם מפחדים? והם אמרו, אוקיי, סליחה, היא השתנתה, אנחנו מוכנים להעיד באולם. אוקיי, ואז התחיל הדיון, ואני קיבלתי תצירים של עובדות סוציאליות, במקום שהילדים הוחרקו בבית המעבר. והם אמרו, אנחנו מלכתחילה המלצנו בפני פקידות הסעד לבנות לילדים תוכנית בקהילה ולהחזיר אותם הביתה. פקידת הסעד אמרה לנו שאם נחזיר את הילדים להורים, יחסרו ילדים לאימוץ באזור הצפון. הדבר הזה כתוב בפסק הדין שלי במילים האלו, יחסרו ילדים לאימוץ בפרויקט שלנו בצפון. ולכן אנחנו לא יכולנו לעשות מאומה, ואנחנו הסלקנו את הילדים כפי שהם. במהלך הדיון הסתבר לי שחומר, שפרוטוקולים לא הוגשו לי, חומר רלוונטי שהייתי צריכה כדי להחליט לגבי מה שהיה שם ואיך התנהלו הילדים וכן הלאה, לא הוגש לי. זה היה לפני 15 שנה. 98. זה כתוב בספר. דרך משהו כזה. רגע, תקשיב. ואז אני, הדברים נראו לי פשוט הזויים, ואני כתבתי פסק דין, ואני התחלתי אותו בציטוט האמרות של פקידות הסעד, של העובדות הסוציאליות, שאמרו שהפקידות הסעד צריכות ילדים.
ושאם יחזירו את הילדים, אז אוי ובוי, כי לא יהיו ילדים לאימוץ. ופירטתי בפסק דין ארוך ומנומק בדיוק את כל ההתנהלות של פקידות הסעד. ואמרתי, בבקשה להחזיר את הילדים לאימא, אבל מאחר שהילדים האלה כבר היו כבר 3 שנים שהילדים לא ראו את האימא, אז אמרתי, אי אפשר לקחת ילדים, זה לא רוצה כשמעבירים אותו מפה לפה. בבקשה, הילדים, תעבירו אותם בהדרגתיות כדי שאני אוכל לבחון שבאמת הם השתלבו חזרה אצל האימא שלהם, היא בכל זאת עברה תאונת דרכים, בכל זאת הילדים לא ראו אותה כל כך הרבה זמן. פקידת הסעד עמדה מולי ואמרה לי, גברתי, אם אין אימוץ, אנחנו לא נחזיק את הילדים אפילו שעה אחת בבית המעבר. אם גברתי רוצה להחזיר את הילדים לאימא, אז על אחריותה הילדים חוזרים לאימא. הם לא החזיקו את הילדים, הילדים חזרו הביתה. הם גם לא הגישו ערעור, כי אם טעיתי, הם היו צריכים להילחם על הצדקתם ולהגיש לבית המשפט המחוזי ערעור, ולומר, סליחה, השופטת כאן טועה. הם לא עשו את זה, הם פשוט לקחו את הילדים, החזירו אותם לאימא. חשבתי, טוב, לא יראו, אבל לפחות שתקום ועדת חקירה, שמישהו יבדוק איך יכול להיות שפקידות סעד מטפלות בצורה כל כך אינטרסנטית מהנקודת מבט שלהם, כן, מהצורך שלהם, שלהם בילדים. שום ועדה לא קמה. התיק עבר ליועץ המשפטי לממשלה, אני לא רוצה להיכנס למי שם ישב בתוך המערכות האלה, אבל העניין הזה לא יצא ממנו שום דבר. אני, מאחר שהגברת דוקטור מילי מס יושבת לידי, יש סיפור שיודעת אותו מפני שאני העברתי את התיק לטיפולה, ואני מיד מסיימת. אני רק רוצה להגיד, לומר שני מילים, שבאותו תיק, כמו בתיקים אחרים, כשמבקשים למנות מומחה, והמומחה איננו נראה לפקידות הסעד, משום שהוא איננו ממלא אחרי הציפיות שלהם, שהוא אמר אמן אחרי מה שהן אומרות, אז ההתנגדות היא קשה, אין סיכוי להעביר המלצה מהסוג הזה. מגיע פסיכולוג, שהוא פסיכולוג מטעם, שאולי מונה מול על ידי בית המשפט, אבל הוא מתוך הרשימה שלהם. ובאותו מקרה הייתה ילדה שסיפור בסופו של דבר הוחזר, הילדה הוחזרה והיום היא בצבא וכן הלאה. הילדה, באים אליי ומגישים בקשה להפסיק את הביקורים בין האמא לילדה, ואני אומרת למה? אז אומרים לי כי היא בוכה. אז אני אומרת להם, אוקיי, אני רוצה לשמוע עדויות בעניין ולראות איך אנחנו מקדמים, אני קובעת דיון. ואז מגיע פסיכולוג ועומד מולי ואומר לי, צריך להפסיק מיד את הביקורים כי ילדה לא מפסיקה לבכות בבית המעבר. אז היא אומרת, אולי הילדה בוכה מפני שהיא מתגעגעת לאימא שלה. ואני שואלת את המומחה, תסביר לי בבקשה, האם הדבר הזה אפשרי? אז הוא מתחיל לגמגם לי, ואז אני מתחילה להבין שבעצם הוא לא יכול להודות שזה המצב, מפני שהוא אמור למלא את מבוקשן של מי שהוא דוגמה אחת לנושא של האימוץ. בתחומים רבים אחרים המצב הוא לא יותר טוב. כמו שאימוץ זה ערך כשילד ביתו מתפרק, אבל לא כשמישהו זקוק לילדים וכשמישהו מחליט מהי טובת הילד ומנבק כפי שנאמר על סמך נתונים שאולי אינם מספיקים. היום יש